הנה, עכשיו צריכים לעבור לשם לראות משהו, אז נלך. לא אכפת לנו שהוא לא רוצה לעבוד לנו, לענות, זה ישראלים, אין מה לעשות, ככה עצוב מכל דבר, לא אגב את הסרטים, מה אני אעשה לו? שאל так בטיות. נכון? לא עונה, אין, קיימנו, יופי. נלך, נעבור את הכביש בשקט, יופי, נעבור פה ושם, נלך לפה, לצלם את הדבר הזה, ולעניין גם, את הפרצוף חמוד גם, אחד מזה, וככה, ונלך